היי לכולם, היום אנחנו הולכים כלב מבלון, תראו איזה חמודי. טוב, דבר ראשון אנחנו נתחיל לנתח בלון. אחרי שסיימתם לנתח, אני מציעה להשאיר מקום לקשירה, כי עד היה ממש קשה לקשור, אז תקשרו. אחרי שקשרתם, אתם לוקחים ככה בערך עד לפה. אתם מגלגלים, סבבה? ככה, עד לפה. אז אתם מגלגלים. אתם מצמידים והופכים ככה. אני אסביר את זה עוד פעם. תראו, והנה הראש החמוד שלו. עכשיו אתם לוקחים קצת חלק כזה דבר, סבבה, אתם מגלגלים, מצמידים, והנה הרגליים שלו. ועכשיו אחרי זה אנחנו עושים לו רגליים אחוריות. אתם לוקחים שיהיה לו בטן יחסית גדולה, אתם מצמידים, ואתם מגלגלים הרבה, שזה לא יתפרק, לכולם. ותראו, זה הכלב שיצא לנו ואפשר להליך אותו. עכשיו, אחרי שהופך את הכלב לכלב, אתם לוקחים מדבקות כאלה. אני בוחרת את זה בצבע לבן, מושלם. ואז אתם יכולים להדביק לו עין אחת בעין אחת. טוב, תראו איזה חמוד הוא יצא. ביי ביי.